אז הנה תראו את מהירות הגלישה שיש לי עכשיו. אני רואה את הסרטון באיכות פול אייץ' די. ופשוט מאוד הסרטון נתקע כל כמה שניות. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעבור לחברת פלאפון. אני גולש במחשב על האינטרנט של הפלאפון שלי, אז בואו נראה איך זה עובד. כבר על הכרטיס עצמו כתוב פלאפון הכי מהירה בישראל. זה כרטיס זיכרון. כרטיסי הזיכרון הראשונים החלו להופיע בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, ובניגוד לדיסקטים שהיו דרך המועדפת באותה תקופה לשמירת מידע, כרטיסי הזיכרון לא כללו חלקים נעים כלל, כך שהסיכון שלהם להתקלקל היה נמוך משמעותית, והם היו קטנים וקלים הרבה יותר לשימוש. אנחנו מכניסים אלקטרונים פנימה ושם הם נשמרים עד שאנחנו נותנים את הפקודה להוציא אותם. וואו, איזה מהירות, סוף סוף חברים. הבעיה של גלישה באינטרנט נפתרה באופן מיידי. כשדיברתי עם חברת גולן טלקום, הם אמרו לי שזה בעיה לא שלהם, והם לא מגבילים את הגלישה וכל מיני דברים כאלו, יש מהירות אחידה לכולם, אבל תראו מה זה, רק העברתי את הכרטיסים לחברת פלאפון והמהירות חזרה להיות מהירות נורמלית, מהירות סבירה. אוקיי חברים, אז כאן תם ונשלם הנושא הזה של מהירות גלישה באינטרנט. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעבור לחברת פלאפון. אני גולש במחשב על האינטרנט של הפלאפון שלי, אז בואו נראה איך זה עובד. היי, מי זה? שלום שירי, מה נשמע? וואלה אש, מי זה? יוחאי, מאתמול שלחתי לי את הכרטיסים שלכם. קיבלת את הסים? כן, אני צריך להפעיל אותו. יאללה, אני מחייקת לך עכשיו, ביי ביי. ביי. כן, שירי, מה נשמע? וואלה, אש, מה איתך? וואו, ברוך השם, תודה לאל, אז מה זה מבסוט? יוחאי, שלחתי לך אס-אמס עכשיו, ועם קוד זיהוי, אז צריך בבקשה את הקוד. אוקיי, בואי נראה שהוא יגיע. זו הודעה רגילה. בינתיים לא קיבלתי כלום. שנייה אחת. 4369. 669, בואו נראה. אש עליך. בעוד רבע שעה אתה מכבה את הטלפון ומחליף את הסים. אם יש בעיה כלשהי תחייג אליי מהוואטסאפ, סבבה? אוקיי, תודה לך. בשמחה, כל דבר אני זמינה במספר. תודה נשמה, יום טוב. יאללה, ביי, יום טוב. ביי. אז הפעלנו טיימר, בואו נחכה רבע שעה, ואז נחבר את הכרטיס החדש לפלאפון. חברים, בדיוק רבע שעה, מה שקורה, הפלאפון עדיין רואים גולן, טלקו, אבל האינטרנט של הפלאפון כבר לא עובד, וגם אם תנסו להתקשר, הוא מיד ינתק את השיחה. אוקיי, זה סימן שאנחנו יכולים לשנות את הכרטיס סים. אז בואו קודם כל נפסיק את הצפצוף, וכרטיס הסים נמצא פה הפלאפון הזה, אני פשוט שולף אותו החוצה. שלפתי, הגודל הזה הוא גודל בינוני, אני רואה. עובר לכרטיס עצמו. הנה הכרטיס. שולף אותו. ולפי הציור, ניתן לראות שזה צריך להיכנס ככה. שנה להידלק, זה חלק מהבאסה עם הפלאפון הזה. בואו נראה כמה זמן לוקח לו להידלק. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 39, 40, 41, 42, 43. 43 שניות לוקח לדבר הזה להידלק. אוקיי, הוא מזהה שהוחלף סים בכרטיס, כתוב לי פה עכשיו חברת פלאפון. הניוד שלך עבר בהצלחה. בואו ננסה להתקשר, נראה אם זה עובד. אין אפשרות לבצע כעת שיחת טלפון, לא ניתן לבצע שיחה. אם אתה כבר מחייג, קודם נתק. בדקות הקרובות ישלחו למכשירך הגדרות הגלישה, על מנת להנק מחווי הגלישה מיטבית, חשוב מאוד לבצע שמירה התקנה של ההגדרות. בברכה, חברת פלאפון.
בוא ננסה לחבר את האינטרנט. שיתוף אינטרנט. נקודה חמה מופעל. בואו נבדוק עכשיו האם יש שינוי במהירות של הגלישה. אז בואו נתחבר למחשב ונראה מה קורה. נלך לזה, נרענן את הדף. אני צריך להתחבר. בואו נתחבר, בחירת רשת. הנה, זיה. יופי, ננסה להתחבר. חברים, את הכרטיסי סים לא זורקים לפח. למה? אם אנחנו נרצה לחזור לחברות האלה בעתיד, נוכל להשתמש באותו כרטיס ולא נצטרך להזמין כרטיס חדש. אז תזכרו, את הכרטיס שלנו אנחנו שומרים. חבר'ה, רק טענתי אותו עכשיו, הוא כבר חצי טעון, 35 שניות. לא, זה לא נורמלי, תסתכלו. זה נורמלי, ככה זה אמור להיות. בנושא צער בעלי חיים, כתבו הפוסקים, דין דגים כדין בשר. רשות שיודעת יעבד, חלק א', רשות משני הלכות, חלק ב'. אנשים אולי סבורים שדגים לא מרגישים כאב. מדעית מוכח שהם חשים כאב. לאיסוף דגים מהים יש צער בעלי חיים גדול. עושים רשתות בגודל של 90 קילומטר שאוספות הכל. חלק גדול מהדגים מת בצפיפות נוראית. מי שחתם מבני השטח במהירות גורמת לעיניהם לצאת מתוך איבריהם. הם נהרגים במוות איטי ומלא סבל. יוצא אם כן, שעל כל דג שאנו אוכלים, שני מינים אחרים מומתים לשווא. אוקיי. עכשיו בואו נראה עוד סרטון, נגיד את זה באיכות במהירות פי 2. זה כרטיס זיכרון. כרטיסי הזיכרון הראשונים החלו להופיע בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90, ובניגוד לדיסקטים שהיו דרך המועדפת באותה תקופה לשמירת מידע, כרטיסי הזיכרון לא כללו חלקים נעים כלל, כך שהסיכוי שלהם להתקלקל היה נמוך משמעותית, והם היו קטנים וקלים הרבה יותר לשימוש. כרטיסי הזיכרון הראשונים בשוק יכלו לאחסן עליהם כ-16 מגבייט של מידע בלבד, אבל לאורך השנים הטכנולוגיה הזו רק הלכה והשתפרה, וכיום ניתן לקנות כרטיס זיכרון בנפח של טראבייט שניתן להחזיק על קצה האצבע. אגב, אולי תופתעו לגלות שגם הכרטיסים הגדולים יותר בעצם ריקים כמעט לחלוטין מבפנים, וגם אותם ניתן להחזיק על קצה האצבע. וכיום תוכלו למצוא בתוך הטלפונים שלכם והמחשבים שלכם זיכרונות שפועלים בצורה זהה. אבל איך זה עובד? איך כרטיס כל כך קטן יכול להחזיק ולשמור עליו כל כך הרבה מידע? ובכן, בואו נתחיל להביט בתא זיכרון אחד ונראה איך הוא עובד. תא זיכרון הוא למעשה מלכודת קטנה לאלקטרונים. אנחנו מכניסים אלקטרונים פנימה ושם נשמרים עד שאנחנו נותנים את הפקודה להוציא אותם. וואו, איזה מהירות, סוף סוף חברים. הבעיה של גלישה באינטרנט נפתרה באופן מיידי. אוקיי חברים, אז כאן תם ונשלם הנושא הזה של מהירות גלישה באינטרנט. אני ממש מבסוט לגמרי, באמת חברת פלאפון, כמו שהם הבטיחו, הם באמת הכי מהירים. וואו, אני ממש שמח. תמיד תשמרו את הכרטיסים הישנים שלכם, במידה ותרצו לחזור לאותה חברה, שימו לב, על כרטיס הסים מופיע מספר, אתם פשוט אומרים אותו לחברה, וככה אתם יכולים לחזור לאותו כרטיס מבלי להזמין כרטיס סים חדש, לעשות ניוד למספר שלכם וזה הכל. אז אני הולך לשמור את הכרטיס הזה גם כן ולא לזרוק אותו. זה הכל בינתיים חברים, גם את זה אני שומר, השומר מקום, וזהו. אני ממש מבסוט שזה באמת עובד והבעיה נפתרה. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם בדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.